חברים, היום אנחנו עומדים לעשות לכם לטופ 10 השחקנים לדעתי שעומדים לזכות בכדור הזהב. אז בואו נתחיל. נתחיל ממקום עשירי. לדעתי אשרף חכימי. שחקן מצוין, בישל, גולים, וואו איזה שחקן מצוין. מקום, וואלה, תשיעי, אני הייתי אומר לכם, חלק אמרו חביצ'ה לא בטופ 10, מצטער לאוהדי פריז, לכל הפלסטינים האלה שלא תומכים בנו. תשיעי זה דזירה דווה. חלק יגידו לי, מה קשור? גולים יפים, 4 נקודות, בישולים, עוד 2 נקודות, צמד בליגת האלופות. זה מטורף. באמת מטורף צמד בליגת האלופות. הוא הביא להם את הניצחון של הקבוצה עם הכי הרבה גולים בגמר ליגת האלופות. אבל בואו נעבור לדבר הבא, שבעצם מקום שמיני, נונו מנש. ואחריו מקום שביעי, ויטיניה. מקום שישי, לצערי הרב, מוחמד סלאח. כן, סלאח, אתה לא טוב. אתה הגעת לרבע גמר, לא עשית כלום במשחק השני, לא במשחק הראשון, רק בליגה, בטבלה אתה עשית כלום, כי קיבלתם קבוצות גרועות. לברקוזן הם לא טובים. זה שיש להם שחקנים טובים כמו טאה, כמו וירט, כמו פרינגפונג, הם לא היו טובים בעונה הזאת. מצטער לכל אוהדי ביירן לברקוזן. הם לא היו טובים, מה לעשות? מקום שישי שלי, לדעתי זה פדרי. מצטער לכל אוהדי ברצלונה, פדרי רק מבשל. הוא לא מפקיע וכמעט, אני כל כך מצטער. מקום חמישי זה קיליאן אמבפה. באמת, שחקן מצוין, מפקיע, גולד, מקבל את נעל הזהב של הליגה הספרדית ושל כל העולם. מקום רביעי, רפיניה. חלק אומרים שלישי, חלק אומרים לזכות. רביעי זה אני ככה. מקום שלישי, ויטיניה. סתם, ויטיניה זה רביעי ורפיניה זה שלישי. מקום שני, למין ימל. כן, זה ילד הפלא, סוף יש ילד פלא מטורף שיכול לתת לנו טוב, שיכול לתת לנו אופציות לקבל אותו. במקום ראשון, מי אם לא, אוזמן דמבלה. זה מה שאני חשבתי, זה מה שאני אומר. אז חבר'ה, נתראה בשעות הבא או בוולוג הבא. בום!